הרמנו את הדבר הזה לפי צורך הציבור, הבנו שהם צריכים מענה מיידי, head off, ב-360 מעלות. אני מיכאל מיליס, אני עוסקת בפיתוח עסקי, אני יזמת חברתית מעל 10 שנים. אחד מהחמ"לים שיצרתי זה חמ"ל עוטף, שבעצם עוטף את ישראל ואת המפונים. כל אחד פה הביא חבר, אני אושרי. אני שירה. אני שחה. ואנחנו עושים מלא פעילויות במלונות, ואנחנו עוזרים למלא אנשים גם בתרומות בכל הארץ. אנחנו מביאים מוזיקאים ואומנים ואנשי במה כל איפה שאפשר כדי לשמח את האנשים. ואוכל לחיילים, וציוד. אנחנו יוצרים מעטפת פסיכולוגית, חינוכית, ספורטיבית, גם בציוד, גם בביגוד. ממש מקיפים את הכל. אוקיי, הגענו למרחב מוגן. אני חושב שהמדינה עברה פה טראומה נוראית, אסון נוראי. הרבה אנשים נפגעו, הרבה אנשים איבדו את האנשים הכי יקרים להם, ואנחנו כבודדים צריכים לחשוב איך אנחנו יכולים לעזור לחברה. מקבלים מזה כל כך הרבה ערך ואהבה. הדבר הזה הרים אותי מהתאומות שהייתי בהם. כל הדבר הזה פשוט נעלם והתפוגג והתחלף בשמחה. היכולת לראות את אותם ילדים ואת אותן משפחות שהפעילויות שאנחנו עושים מעלות אצלן חיוך, זה נותן סיפוק מאוד גדול. בואו תצטרפו. תרימו את הכפפה, תעזרו לאחים שלכם, לאחיות שלכם. יש צורך בכל עזרה, בכל יד, בכל מחשבה. בואו תעזרו לנו לתת פעילויות חינוכיות. בואו תקראו גם למדינה, גם למשרדי הממשלה. תלכו איתנו, תעזרו לנו, לעזור להם.